דבר נפלא. אני מאוד אוהבת לשמוע בבית מוזיקה קלאסית, קצת מוזיקה סטנדרט. אני תמיד אומרת שמוזיקה עושה טוב לנשמה, עושה טוב ומביאה לנו נחמה. ומה אנחנו צריכים בימים האלה? שהחטופים עדיין שם, ואנחנו רוצים לראות אותם במהרה כאן איתנו. בשביל זה אנחנו צריכים לבית קצת נחמה. לפעמים, אני לפעמים, אתה כל זכוקים לנהל.